שמתם? שמנו, אנחנו מתחילים עכשיו את האתגר. קדימה מיכאל. אוקיי, היום אני צריך לנחש מה זה. מה? כדור? בטוח? זה תינוק של במבה? כן. יס! אוקיי, חפץ הבא יותם. תראה קודם כל המצלמה שכולם יראו מה זה. תשאיר לנו את זה עליך, מה? הרמת! תוריד. אוקיי, ראיתי את זה, אבל לא רע. נו, אז אל תצא את זה. תוציא את הבא. לא, אז אל תעשו את ה... כן, כן, יש לנו מספיק, אל תדאג. מיכאל תהיה מוכן. תוציא את הבא מהזה. זה אחד קשה. זרוק אותו פנימה, קדימה מיכאל, תתחיל למשמש. במקום זה נמשיך הדף, אוקיי? יס. זה דף? זה, אנחנו לא מגלים, זה לא משחק. אבל? אוקיי, סוג של, כן. תמשיך הלאה. אבל תתערב. זה... תנסה להיזכר איפה היינו אתמול. במפעל של במבה. אוקיי, אז מה אתה מחזיק ביד? דרכון? יס. של במבה? בול. לא להרים, אתה תשאיר ככה, הכל בסדר. אתה ילד טוב עם עיניים מכוסות. אבל נראה לי שאנחנו נצטרך לעשות את זה עוד פעם. אל תדאג, אנחנו רק דקה. קדימה, תמשיך. לא, אבל שנעשה את זה בטייק אחד. אוקיי, ראיתי מה זה. תקשיב, הדברים שעושים שהם לא... זה הדברים הכי טובים. זה ישיג את המיליארד צפיות. יפה, בקלות, 3. בוא נראה מה הדבר הבא. תראה אותו למצלמה אותם שכולם יראו. תגיד בכל מה זה. סתם. אין לך סיכוי לנחש את זה. אין לך סיכוי, כבר אני אומר לך. תיכנע מעכשיו. זה של הבריכה. יפה. אל תוריד, יש לך עוד. יותם, תראה למצלמה. אין לו סיכוי. תתחיל. נכנע? מים של במבה. יס. יש עוד משהו בשקית? הדבר הכי קשה. אל תוריד, הדבר הכי קשה עכשיו. זה כאילו ייקח לך בערך 4 שנים לנחש אותו. יותם כבר יהיה עם נכדים. זה המגוונים. יפה. תוריד את הכיסוי. רגע, עוד לא סיימנו, אנחנו עדיין מצלמים. עכשיו, כולם לעשות סאב ולייק. יותם, תגיד להם לעשות סאב ולייק. כולם לעשות סאב ולייק. יס.